רשות העתיקות עושה פה פרויקט מדהים. בעצם התלמידים של בויאר מגיעים לפה לחפירה של שבוע, הם עובדים כמו פועלים, אנחנו מתייחסים אליהם בשיא הרצינות, ובעצם הם מממנים את המסע שלהם לפולין בחפירה. הקשר בעיניי בין החפירה שלנו לבין מסע לפולין הוא קשר ישיר. התלמידים האלה, רגע לפני שהם הולכים לחפש את הזהות היהודית שלהם, הישראלית שלהם, הם מתחילים אותה פה בלחפור ולחפש בקרקע את העבר הרחוק שלנו, מי הם, מאיפה הם באים, מה הנוף שלנו, מה התרבות שלנו, מי היו אנשים לפנינו. אנחנו עוד שכבה אחת בתוך כל השכבות הארכיאולוגיות האלה שהם חופרים. אנחנו נמצאים באזור רמת בית שמש, למעשה מצפון לעמק האלה. יש פה פעילות מאוד מאוד גדולה של משרד השיכון. לפנינו יישוב יהודי מובהק, שהתקיים למעשה עד המאה השלישית לספירה. הממצא שנתגלה במקום למעשה משקף שתי צורות חיים שונות. מצד אחד אנחנו רואים את מקוואות הטהרה, ממצא שמייצג אולי שגרת חיים רגילה, ובה כמובן שמירה על הלכות טומאה וטהרה. מצד שני, אנחנו רואים כבר את מחילות המסתור שנחצבו במהלך מרד בר כוכבא במאה השנייה. אחד הדברים הבאמת מעניינים זה שאותן מחילות מסתור שנחצבו בתקופת המרד, מרד בר כוכבא, לא פגעו באותם מקוואות טהרה, אף שהדבר הזה לפעמים מתבקש כאשר אתה נלחם על חייך. עמית, אנחנו יכולים לראות פה את המדרגות שיורדות פנימה אל תוך המקווה, ופה משני הצדדים יש לנו אוצרות שבשלב מאוחר יותר... למי גשמים. אני חושבת שזה קודם כל טוב מאוד, כי זה מוציא אותך מהמסגרת הרגילה של רק לשבת בכיתה וללמוד, ובעצם קצת לעשות דברים אחרים ושונים. 240 תלמידים עם הרבה אנרגיה קיבלו שיעור הכנה לפני בשביל להבין לאן הם באים, ועם כל האנרגיות של ילדים בני 17, עובדים יפה, שואלים שאלות. זה באמת מדהים שאנחנו יכולים גם לחקור את הארץ שלנו ולגלות דברים ולעשות דברים במו הידיים שלנו, וגם ככה אחר כך לטוס ועוד יותר לקשר את זה לשואה, למשהו שאפשר להגיד אולי גם הביא אותנו לפה, וזה מאוד סוגר מעגל מאוד יפה. תמיד טוב לחזור למקורות, להשתמש בעת חפירה, בתוריה, ולגלות הכל בעצמנו מאשר להסתכל באינטרנט. אני חושב שזה המקום לעשות דברים אחרים, לשנות קצת את ההרגלים שלנו ולצאת מאזור הנוחות. אני חושב שזה רק עוד אלמנט שמוסיף לחיבור שלנו לארץ ולמקום. אנחנו מלווים מדי שנה כ-35 עד 40 אלף מבני הנוער למשלחות לפולין, ששם כשהם עומדים אל מול המשרפות, אנחנו אומרים להם שמה שימנע חלילה עתיד דומה לעם היהודי זה ערבות הדדית. אני שמח לבשר שלקחנו על עצמנו פיילוט של כ-2,500 מלגות כאלה בשנה הקרובה, ואני שמח על המשוב מהנערים, על הערכים שהם מקבלים. חשוב לציין שהממצא המאוד מרשים שנתגלה באזור הזה הולך להישמר באתרו. אנחנו החלטנו מול משרד השיכון שהדבר הזה יוצא מתוכנית הפיתוח, והוא יהיה פתוח לרווחת הקהל בשנים הבאות.